בפרשת דברים, משה רבנו מזכיר לעם ישראל את כל המאורעות של כל ה-40 שנה במדבר. ופונה משה רבנו לעם ישראל ואומר, בתחילת פרשת דברים, השם אלוקנו דיבר אלינו בחורב לאמור, רב לכם שבט בהר הזה, כוונה בהר הזה, בהר סיני. פנו עשו לכם ובואו הר האמורי ואל כל שכניו בערבה, בהר ובשפלה. ארץ הכנעני והלבנון עד הנהר הגדול נהר פרת. משה רבנו אומר, שהיינו בהר סיני לפני 40 שנה, הקדוש ברוך אמר לנו, מספיק הישיבה בהר סיני. סעו, לאן ניסה? לארץ ישראל. אומרים חז"ל, שמשה רבנו התכוון בזה, שתוך 3 ימים עם ישראל היה אמור להיכנס לארץ ישראל עם משה רבנו, ומשה רבנו היה נכנס, היה בונה את בית המקדש, והיינו 3,000 שנה כבר בזמן הגאולה. מה מנע את זה? מה מנע את זה שעם ישראל ייכנסו עם משה רבנו ב3 ימים, ובמקום 3 ימים הסתובבו 40 שנה במדבר? אומרים חז"ל, זה נגרם בגלל חטא המרגלים. חטא המרגלים זה היה שהמרגלים בכו ועוררו את עם ישראל לבכות, זה היה מחוסר ביטחון, לא בטחו בקדוש ברוך הוא. הם ראו עמים עזים, לוחמים גדולים, מניעות גדולות מאוד להגיע לארץ ישראל. ואז הם אמרו, אנחנו עדיין לא ראויים לכבוש את ארץ ישראל, עדיין לא ראויים להיכנס לארץ ישראל. אבל מה, למדוע זה נקרא חטא המרגלים? אף על פי שהם באמת ראו מניעות גדולות, אבל מדוע זה נקרא חטא המרגלים? אתם ראיתם מניעות גדולות, אבל הקדוש ברוך הוא אמר, פנו עשו לכם, אל תחששו. לומדים מכאן שאחד מהיסודות הגדולים מאוד, הגדולים של האמונה זה הביטחון בקדוש ברוך הוא. הרבה פעמים בחיים שלנו יש לנו ניסיונות לפתוח בקדוש ברוך הוא. זה יכול להיות בכל מיני מצבים, בכל מיני דברים, פרנסה, עניינים שקורים בבית, דברים שקורים לאדם במשך חייו. צריך לזכור, אחד המצוות הגדולות ביותר שלנו זה להתחזק בביטחון שהקדוש ברוך הוא תמיד שומר עלינו. ובוודאי שאדם מתחזק בזה ומבקש מהקדוש ברוך הוא שישמור עליו, בוודאי שיש שמירה עליונה מאוד על כל אחד. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.